יש לנו מזל גדול שנולדנו במאה של קדמה ורפואה מודרנית. זכותנו לשירותי בריאות ציבוריים מובטחת. הבעיה היא שהמערכת מסורבלת ולא תמיד מתוקצבת כמו שצריך. לעתים אנו מחכים שבועות לתור לרופא וחודשים לבדיקת MRI, או לניתוח שאינו חירום. רבים כבר התייאשו ורכשו ביטוח רפואי פרטי. ומה עם אלה שלא יכולים להרשות לעצמם? הזכות לבריאות היא זכות יסוד. בלעדיה אין לנו חיים. צריך להבטיח אותה. זכויות אדם.